דמה המשריפה, קומץ אפר, אפור, מפוזר בחצר המשריפה, על ידי חוטי התיל, על יד אפר המתחה הכפולה הארוכה, אפר אושוויצי של משפחתי, של עמי, אפר קדוש, תמיד הייתי מדברת עליכם בשעה שהיו מוציאים אתכם לוהטים מהתנור משריפה. ניחמתי אתכם, אינכם בודדים, גם אנחנו נבוא לכם, ובכוחות משותפים נזעק לעולם, ראו מה עשו הגרמנים. עכשיו אנו עוזבים, אנו משאירים אתכם. איננו יודעים מה יהיה בעתיד, יש עוד לגרמנים אי שם אושוויץ אחרת. מחלו לנו שאנו עוזבים אתכם, לא נשכח אתכם לעולם. אליכם נתגעגע, את גרגריכם נישא בליבנו, רחשכם בערובת המשריפה, שהזנתי לו ירחש באוזני לנצח. אני נשבע לכם שאם אראי פעם עולם חופשי, אספר עליכם. שאלת אותי אם זה חשוב לי היום השואה, מאוד חשוב לי. אני לא לבד, יש עוד מישהו שחושב עליהם. הלו, אני חושבת עליהם תמיד, אבל שהעם ישראל, שהמדינה, שהעם הזה יזכור אותם לנצח. מגיע להם, כולם רצו להגיע לכאן, כולם רצו לחיות חופשיים בארץ חופשית, במדינה שלנו, שנזכה לשמור עליה. ושעומדים בצבירה, אני ממש נרגשת. לא אני לבדי, כולם איתי. תודה רבה לך, יוסי, בת קול. אני רוצה להודות לך, חיה. אנחנו ניסינו לאסוף הלילה כוח לדרך, עוד סיבה כדי להמשיך. אלה היו סיפורים שאנחנו צריכים לשמור ולהעביר לילדים שלנו. סיפורים שמופקדים בידם שלנו בכאב גדול, למען אלה שיבואו אחרינו. סיימנו. 1-900-544-100